בפרק הקודם דיברנו על עיצוב האתר. בפרק הנוכחי אנחנו נדבר על תוספות שאנחנו יכולים להוסיף ל-Wordpress כדי להעשיר אותו בתוכן ובאפשרויות. מה זה בכלל התוספות? התוספות, או כמו שקוראים לזה באנגלית פלאגינס, אלו דברים שלא קיימים מראש בתוך ה ובגלל הקלות של התכנות ל-Wordpress, הוסיפו אותם אנשים פרטיים. החליטו לכתוב תוספת שעושה משהו ספציפי מיוחד להעשיר את האתרים. את התוספת הזו הם מפרסמים לרוב בחינם, אנחנו יכולים להוריד אותה ולהתקין אותה בתוך האתר שלנו. אני מדבר על תוספים, למשל לאבטחה, למניעת ספאם, לגיבוי, על מערכות של טפסים, מערכות של גלריות ועוד הרבה דברים חשובים וטובים שאנחנו יכולים להוסיף. לתוך האתר שלנו מאוד מאוד בקלות. ברשת יש כמה עשרות או מאות אלפי תוספות, חלקן בתשלום, חלקן בחינם, מאוד קל למצוא אותן בחיפוש בגוגל, וגם בחיפוש בתוך הוורדפרס. בשיעור הבא אני אראה לכם איך מוצאים תוספת, ואיך יודעים במה לבחור, אחרי זה גם נלמד קצת איך להתקין אותם ואיך להשתמש בהם. יש למה לצפות.